טוב, אנחנו בנחל פארן, הגענו, ואיך שהגענו התחיל השיטפון בגדול. אנחנו כמובן לא יכולים לעבור. טוב, אני נכנס לאוטו, זה כבר מתחיל להיות בעייתי פה. לא, זה די מדהים, אה? אני עובר רגע ל-Night Vision. בוא נראה אם רואים יותר טוב ב-Night Vision. הנה, ב-Night Shot רואים מצוין, תראה איזה יופי. אתה רואה? כן. מגיע אלינו עכשיו. כן, מגיע אלינו, צריך לעצור ולהיכנס. גלים שלך כבר באות במים. כן. יאללה, נכנס רגע. ככה אתה כל פעם מחבר, אתה משאיר את זה דולק. וואי, זה עוצמה. אתה רואה שזה סוחף עצמים יותר ויותר גדולים. טוב, אנחנו ליד בה"ד 1, פה ישנו בלילה, הנה, פה בתוך המבנה המסריח הזה של המטווחים של בה"ד 1 שמנו את האוהל, יורד עלינו גשם שכל הלילה ירד פה גשם מטורף, כמו שאתם רואים גם האוהל שלנו היה ליד חלונות פרוצים לגמרי, אבל הוא עמד בזה. זהו, מה שיפה זה שפה הכל זה אגן עיקבות, אגן עיקבות שבסופו של דבר הופך להצפה אדירה. זה לא הצפה, זה זרימה של נחל. הנה עודד. ופה פשוט הכל מוצף. והאתגר שלנו יהיה עוד מעט פשוט לחצות את זה עם הג'יפ, כי אין לנו ברירה. ברקע, בוא נראה, זה היאבה, הידועה בכינויה ג'בל קוס. ופה איזשהו הלך עם רמת שפיות בסימן שאלה. רפי, עובר בטלפון, ואתם שומעים כמובן איזה גשם מטורף יש פה. והאתגר שלנו באמת יהיה לעבור את הדבר הזה. יש פה זרימה, בואו נראה כמה הזרימה. הזרימה כנראה לא חזקה, השאלה היא מה עומק המים. העניין הוא שאין לנו כל כך ברירה אלא לעבור את זה. מצד שני זה מוביל אותנו לכיוון מצרים, וכאן זה מוביל אותנו לכיוון מצפה. לא תהיה לנו ברירה לנסות לעבור את זה. אוקיי, אנחנו עומדים לחצות שיטפון בנחל ללא שם. לפי כל הנתונים זה אמור להיות רדוד, אבל בואו נראה. איזה יופי. קטן עליך. תיזהר מהשוליים, גיל. עוד קטע קטן.
יפה מאוד. בואו נראה מה עברנו. אנחנו בצד הדרך בירידות של מכתש רמון, ממצפה למטה לכיוון מכתש רמון. הכל ערפילי לגמרי, התהום פה למטה זה הכל ערפל. הקטע המעניין הוא דווקא מה קורה פה מצד שמאל והמצוקים. פשוט מפל אדיר של מים מהמצוקים. כמויות אדירות של מים שפשוט נופלות מדופן המכתש מלמעלה. זאת דופן המכתש למעלה. יש פה פשוט מפלים מטורפים של מים. מצליח לפלוט? כן, אבל צריך טיפה מרחוק. פשוט מדופן המכתש כל המים האלה. זה הכביש בירידה. הכביש מלא סחף. בירידה ממצפה רמון לכיוון המכתש. איזה סחף זה, תחשוב איזה זרימה הייתה. זרימה מטורפת. זה הכביש הראשי, האוטוסטרדה. אוטוסטרדה. אנחנו נוסעים פה, מיכל, בשטח, אבל השטח זה שטח שכיסה את הכביש הראשי. כן, די שהוא כן, עד סוף השבוע אנחנו נחזור, אין בעיה. יואו, יאללה. טוב, עכשיו אנחנו בתוך מכתש רמון. הכביש עובר מעל נחל רמון. מכוניות עוברות פה, וזה נחל רמון, שבדרך כלל הוא יבש לגמרי, ואנחנו דוהרים בו עם הג'יפים. עכשיו הוא די מוצף בהיסטריה, תמונה מטורפת. זרימה מטורפת פה. טוב, אנחנו ממשיכים בתוך המכתש ומדבר, ופתאום סטייל נורווגיה. מגוון